ב-30 בינואר בערך ב-5 הופיעו עיתוני הערב. הוקמה ממשלת איחוד לאומי, היטלר ראש ממשלת הרייך. זה היה כל כך דמיוני, כל כך לא מתקבל על הדעת לראות את זה שחור על גבי לבן. היטלר, ראש הממשלה. הרגע עלתה באפי כמעט פיזית צחנת הדם והתינופת של האיש הזה, היטלר, וחשתי משהו דומה לאימה ולבחילה שמעוררת חיה טרף מתקרבת.